from Israel, and I'm going to talk in Hebrew. לפני שש שנים הבת שלי חנתה באנורקסיה. המצב שלה היה מאוד מאוד קשה, זה התדרדר מאוד מאוד מהר, ולקח לי שבועיים להבין שאני יכולה לעזור לה בדרך אחרת, בדרך שהוא שונה מהרפואה הרגילה. הבנתי שאם אני ארפא את עצמי ואם אני אנקה את האמונות שלי שהביאו לה למחלה, היא תבריא. וברגע שהבנתי את זה, אז הרגשתי הרבה מאוד כוח. ברגע שאני הרגשתי כוח, אז גם היא התחילה לאט לאט להבריא. מה שקרה לי עם תטא, זה לפני שנה התטא הגיע לחיים שלי. אני אחרי שהבת שלי הבריאה והמסע שלי הסתיים, גם התגרשתי. ואז החלטתי לפתוח מרכז רוחני, ופתחתי את המרכז והרגשתי שתטא זה מה שאמור להיות שם במרכז. התחלתי להביא מורים לשם, ואז גם אני התחלתי לעשות את התטא. זה היה לפני שנה. ובסדנה הראשונה ביקשתי להגשים שאני אכתוב ספר על כל מה שאני עברתי עם הבת שלי והדרך איך הצלחתי לרפא אותה, בדרך של שחרור האמונות שלי, ומה שהביא לה בעצם זה גרם לה להגיע למטפלים שאהבו אותה ועזרו לה להתרפא. ורציתי לכתוב ספר, ובגלל שאני דיסלקטית היה לי מאוד מאוד קשה לארגן את החומר ולכתוב, וביקשתי להגשים את הספר הזה בחיים שלי. ואחרי התת, אחרי שביקשתי הגשמה, באמת התחלתי לכתוב את הספר. זה לקח לי כמה חודשים שכתבתי, התחלתי להיזכר בכל מה שעברנו, בכל התהליך, וזה החזיר אותי חזרה לאותו, ללקוחות שהיו לי אז, בגלל שכבר שנים מקודם הבנתי שאני כבר בעצם מטפלת בתטא, רק לא היה לי את הסדר, את הכלים כמו שעכשיו יש לי. ומה שקרה, פשוט התחלתי לכתוב את הספר, התחלתי לעשות את זה בצורה מאורגנת, וכשהגעתי לקראת הסוף ורציתי לאייר את הספר, אז עליתי עוד פעם להגשמה ו... ביקשתי רציתי לעשות את זה עם מנדלות, וביקשתי שיראו לי מה צריך להיות שם בספר. ואז פגשתי ברחוב מורה למנדלות והתחלתי ללמוד מנדלות, ומה שקרה שפשוט פתאום התחלתי לצייר, והתחלתי, וזה נכנס מאוד מאוד עמוק אל החיים שלי. זה הלך במשהו מאוד מאוד מהיר, מה שביקשתי פשוט הוגשם. והיום מה שאני עושה, אני מלמדת אנשים, אני משלבת בין ריפוי תטא לציור מנדלות, ודרך ציור המנדלות אנחנו מתחברים לאמונות שלנו, מתחברים לבורא, לקריאטור, ויוצרים משם. וזה היום הכיוון החדש שלי, ואני מאוד מאוד מודה לויאנה ולמורות שלי שלימדו אותי את הדרך. ואני אשמח להכיר אותם, שתבואו לי ללמוד גם לסדנאות היום שאני אעביר, אני אלמד תטא וגם למנדלות. אז תודה לכולכם שהקשבתם לי, ולהתראות.